גם לשיעור הזה יש לכם דפי מקורות שיחולקו בסוף. טוב, אז צהריים טובים לשיעור האחרון של עולמות מפגשים. הכל הולך אחר החיתום כידוע, ואחרון אחרון חביב, ועוד ועוד כהנה וכהנה. אז זה השיעור האחרון, ואני רוצה להציג בפניכם איזושהי תופעה שלא מצאתי אף אחד שמתייחס אליה, לפי דעתי היא קצת מרתקת. אני אציג את התופעה, ובסוף השיעור אני רוצה שנערוך דיון מה אתם חושבים שזה אומר, אם זה אומר משהו. אז התופעה היא כזאת, מדובר על על התורה, ובתורה אנחנו מוצאים מוטיבים חוזרים. ומוטיב חוזר פירוש הדבר שמשהו חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם, פעם אחר פעם. בדרך כלל כשיש מוטיב חוזר, הוא אמור לתת איזשהו אמירה, להגיד משהו. כי אחרת מדוע הוא חוזר כל פעם, חוזר וחוזר על עצמו. למשל, סתם דוגמה, דבר שידוע, אחד מהמוטיבים החוזרים בתורה, אולי בכלל במקרא, הוא שהגיבורים של התורה ושל המקרא הם תמיד הצעירים. למשל, קין והבל, מי היה הצעיר ומי היה הבוגר? ומי היה הנבחר? למי הקדוש ברוך הוא קיבל, או האלוקים, הצעיר? שם חם ויפת. יפת היה הגדול. שם הנבחר הוא הקטן. יצחק וישמעאל. ישמעאל היה גדול, יצחק הנבחר. יעקב ועשיו. עשיו היה הגדול, יעקב הנבחר. לאה ורחל, לאה הייתה הגדולה, רחל הנבחרת. מנשה ואפרים, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יהודה הוא המוביל, יהודה הוא ממנו באה המלוכה, הוא המנהיג, ראובן הבכור, הוא בכלל הכי קטן. משה ואהרון, משה הקטן, אהרון הגדול, אבל משה הוא המנהיג. ועוד כהנה וכהנה יכולים למצוא, אבל זה מוטיב חוזר, ודבר שידוע, ואפשר לתת לזה משמעות, לא סתם התורה או התנ״ך חוזר על המוטיב הזה, שלא נדבר על דוד המלך שהיה קטן מבניו של ישי, שאפילו לא ספרו אותו. אז זה מוטיב חוזר, ותודו לי שאם דבר כזה חוזר על עצמו כל הזמן, סימן שיש לו איזשהו אמירה, יש בו איזשהו אמירה. אני רוצה להציג בפניכם מוטיב חוזר נוסף, שאני לא ראיתי שאף אחד יתייחס אליו, ואני חושב שזה הפעם, לא הפעם הראשונה שאני אומר, כי בקהילה שלי גם הרציתי על זה, אבל יהיה יפה אם אנחנו נחשוב על זה ונוכל לומר מה אנחנו חושבים על זה. אוקיי, אז על התופעה הזאת קראתי לה הקווים השבורים שביהדות, הגיונות על תורה מרובעת. ועוד מעט שניכנס לכך, תבינו מה אני מתכוון, מה אני רוצה. צורה, צורות. צורת העיגול או מה צורת המצולה, או המצולאים. אז עיגול, מה האסוציאציה שנותנת לכם עיגול? כבר כתובה כאן, אבל אתם... אז הדברים כתובים כאן, ו... אני אחזור עליהם, אבל אני בטוח שגם אצלכם הדבר הזה מופיע כאשר אתם מדברים על עיגול. זה הופיע בכלל בתרבות, עוד מימי היוונים, הבנה שעיגול זה דבר הרמוני, נצחי. הוא מסמל תנועה אינסופי, הוא מסמל על הרמוניה ועל שוויוניות, נכון? שולחן עגול, שולחן פריטטי, או כן? מה זה אומר? שלמות, שלמות, עגול. כן? דבר עגול הוא דבר שלם. הרמוניה, הרמוניות הם קווים לא שבורים, אלא קווים
מעגליים, אין סוף כידוע, הרמוניה, כל אלו מסומנים או מסומלים כסמלים בצורה המעגלית שאין לה תחילה ואין לו סוף, אלא היא לכאורה אינסופית והיא מקנה איזשהו חוויה של שלמות, שוויון, הרמוניה, תנועה נצחית אינסוף ורוחניות, כי הדברים דברים שהם לא סופיים, אין להם סוף, והם נצחיים והרמוניים ושלמים, אז זה דבר שהוא מעבר כביכול לדבר שאנחנו מכירים אותו אולי למציאות, שהיא תסומל אולי במצולע או במרובע. כשאנחנו אומרים מרובע, ואני לא אדפדף, תגידו עכשיו אתם מה האסוציאציה שהדבר הזה מבחינה חווייתית יכול לתת לכם, צורה של מרובע או ריבוע. קשיח, מקובע, סופי, יציב, ארבע רגליים, יציב, נכון? מה עוד? אז יציבות, גשמיות, ביטחון, חלקי וחסר, סופי ומוגדר. הבית היא מבשרו של האדם, ביטחון הוא מאוד מרובע, מאוד ריבועי. כמובן העניין של יציבות וביטחון וחלקיות. עד לכאן אני חושב שאנחנו מסכימים. עכשיו ניגש ונראה איזה צורות מופיעות לנו בתורה. כאשר אלוקים מבקש מאדם ליצור משהו, איזה צורה הוא מבקש ממנו ליצור ואיזה צורות נוצרות. אז נתחיל במעשה הראשון של היצירה שביקש מהאדם ליצור, ביקש אותו מנוח. ושם כתוב, עשה לך תיבת, תיבה, ברגע שאתם שומעים את המילה תיבה, למה עולה לכם בראש? מין שרה ריבועית. גופר, תקיני וכולי, וברגע שיש תיבה יש אורך, יש ממדים של אורך ורוחב, ולכן כתוב מפורש. זה אשר תעשה אותה, 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה ו-30 אמה קומתה. זאת אומרת, יש אורך, רוחב וגובה, תיבה. עכשיו, היות ואנשים לא יוכלו כל כך לדמיין איך דבר כזה נע במים, אז בכל הציורים, גם באומנות וגם ביצירות אחרות, יוצרים איזה בית שהוא מאוד תיבתי על פני איזשהו סירה כביכול. כי לא יכלו לדמיין איך דבר שהוא תיבה בעצם נע במים, זה לא מסתבר. ולכן אפשר לראות את כל הציורים, כן, יש את הירקתיים, שעל זה יש מבנה מאוד יצוק של בניין שהוא תיבתי, אותו דבר כאן. זה חוזר על עצמו. זאת אומרת, היצירה הראשונה היא בעצם נסרה ריבועית. מה לפי דעתכם הדבר הבא שאתם ככה חופרים בתורה, שהקדוש ברוך הוא ביקש ליצור, מבחינת יצירה? המזבח? אז לא רק המזבח, כל מה שקשור לבית המקדש. משכן. אז אם נעבור על הכלים של המשכן, הכלי המאוד מפורסם שזה הארון, יש לו אורך, המאתיים וחצי אורכו, והמה וחצי רוחבו, והמה וחצי קומתו. ארון מאוד תיבתי, מנסרה ריבועית מאוד מאוד ברורה. יש לו צלעו, יש לו קצוות, ועוד מעט נראה כמה הקצוות הן מאוד מאוד חשובות. הכלי אחריו, מזבח. מזבח, יש מזבח קטורת ויש מזבח העולה, מזבח הפנימי, מזבח חיצוני. זה המזבח הקטורת, שהוא המזבח הפנימי בתוך הקודש. גם הוא תיבה מרובעת, אמה אורכו, אמה רוחבו. ותמיד תשימו לב שיש צלעות ויש קרניים, קרנותיו. ולא רק שקרניים, אל כל העבודה במקדש מאוד מאוד
רוכזת בקרניים האלו. היו מזים דם על הקרנות המזבח. זה מזבח העולה, גם הוא קצת יותר גדול, אבל אותו דבר. מזבח העולה עצי שיטים, 500 הורכו ו-500 רוחבו רבוע, ושלוש אמות קומתו, והיה סקרנותיו על ארבע פינותיו, פינות, קרנות, דבר שמאוד מודגש, וזה מוטיב חוזר, ממנו היו קרנותיו. והיה צו אותו נחושת, ויצוק ארבע טבעות בארבע קצוות, למחבר הנחושת בתים לבדים. הבא, מה יש לנו כלי הבא? שולחן. כמובן גם הוא מאוד מאוד ריבועי. יש לו 200 אורכו, אמה רוחבו, אמה וחצי קומתו, ארבע פאות, ארבע רגליים. על השולחן שמו את לחם הפנים. ואם אנחנו חושבים על לחם, מה הצורה של לחם? עגול. אבל תראו, הלחם בכלל לא היה עגול. על פי המקורות, ויש לנו כאן את הגמרא במנחות, רבי חנינא אמר, כמין תיבה פרוצה הוא היה. שימו לב, כאן אפשר לראות את הכהנים נושאים את לחם הפנים. תראו איך הוא היה נראה. כמין תיבה פרוצה. מפתיע. שום דבר עגול, כל הזמן יש לנו רק פינות. רבי יוחנן אמר, כמין ספינה רוקדת וכו'. גם לחם הפנים היה כמין תיבה, והוא היה בעצם כל יום, כל שבת, בבוקר היו מחליפים את הלחמים ואוכלים אותם, מקריבים אותם. גם כאן יש לנו עניין של תיבות ומסורות מרובעות. מנורה, כפי שאנחנו מכירים אותה, היא מאוד עגלגלה, היא סמל המדינה כידוע, והיא אותה מנורה כמו שאנחנו מכירים אותה משער טיטוס, אבל על פי דת הרמב״ם, המנורה בכלל לא הייתה עגלגלה, אלא הייתה מאוד מאוד מעוקצת. ככה היא הייתה נראית, כמו שאתם רואים כאן, זה על פי דעת הרמב״ם, ככה הייתה המנורה. מאוד מאוד עם פינות, משולשת, זה צורתה. אחר כך יש לנו את המשכן עצמו. המשכן עצמו היו לו שלושה כיסויים. משכן, אוהל ומכסה. מדובר ביריות, אלו יריות צמר, אלו יריות של אורות, אוהל ומכסם אורות, אבל בעצם מדובר ביריות שיש להם אורך ורוחב, והם מצומדים, כן, ומחוברים בקרסים, אבל הצורה היא צורה מאוד ריבועית, ועשית יריות עזים לאוהל, על משכן, השתי עשרה יריות עשה אותם, אורך יריה אחת 30 באמה, רוחב 4 באמה, יריה אחת, ככה כל היריות בעצם בצורה מרובעת. רצית, כן. כן. כן, מה? אתרוג, לא ביקש הקדוש ברוך הוא מהאדם שייצור דבר עגול. מדברים על דברים של יצירה. מה ביקש מאדם ליצור? לבנות, ליצור. הפוך, אתה עכשיו מחזק אותי ועוד מעט תראה בסוף איך זה מתקשר. האתרוג הוא דבר טבעי, הוא לא דבר יצירת האדם. נכון? קרשים של המשכן, גם להם היה אורך ורוחב, הם היו בעלי אדנים. עשר אמות אורך הקרש, ואמה וחצי אמה רוחב הקרש, והיה להם ארבע אדני כסף. אני לא הולך ללמד אתכם על המשכן, חבר'ה.
שיהיה ברור, אני רוצה פשוט להטמיע בכם את המוטיב החוזר, שלא מתבטא רק במשכן, אלא זה רק תחילת הדרך. אוקיי? אבל להראות לכם שבעצם הכל כאן מתבטא בצורה די תיבתית, ריבועית ומעוקצת. ואתם תגידו בסוף למה ולמה ומדוע, ואם זה בכלל אומר משהו. המשכן עצמו היה בו חצב, וכולו, שימו לב, בצורה הריבועית, עם מסך מרובע, והמשכן עצמו כמובן כולו צורה ריבועית, אורך ורוחב, פאות, קלעים, פאות, כמו שכתוב כאן למעלה. נעבור לבגדי הארון הכהן, בגדי כהן גדול ובגדי כהן אדיוט. החושן. מה צורת החושן? ארבע טורי אבן. מוסבות, מושבצות זהב במלואותם. שימו לב, אלו האבנים שהיו על החושן. מה צורת האבנים? האבנים הם מינרליים, מחצב טבעי, מה צורתם? כמו שאתם רואים, די הגלגולות, באו מהטבע. אבל מבקשים מאיתנו לקחת אותם ולשבץ אותם, מלשון משבצת, לעשות להם משבצת, ומה היא משבצת? היא בעצם מסגרת, ובתוך המסגרת לשים את הדבר, הגלגל הזה, שהוא מקור הטבע. מוקפות האבנים במשבצות זהב, ככה אומר רש"י, מוקפות האבנים במשבצות זהב שעושה מושב האבן בזהב כמין גומה למידת האבן. הוא משקע במשבצות, נמצאת המשבצת, סובבת את האבן סביב, ומחבר המשבצות בכתיפות האפוד. זאת אומרת, יש לנו כאן 3x4 טורים, וכמובן בכתפות האפוד גם כן. האפוד עצמו שעליו היה החושן, גם הוא צורתו ריבועית, ועליו, כמו שאתם רואים, אחרי שמקפלים משני הצדדים, בעצם הוא יושב על החזה של אהרון הכהן. מעיל, גם המעיל היה בעל ארבע כנפות, ארבע כנפיים, קצוות, גם הוא די ריבועי ומרובע. ארבעת הבגדים של הכהן האדיוט, אתם שמים לב או ש... מה הטקסטורה של הבגד? אתם שמים לב מה יש כאן? לא יודע אם אתם רואים את זה טוב, אבל כך כתוב במשנה תורה לרמב״ם. וכיצד מעשה הבגדים הכותנות, זה הכותונת. בן של כהן אדיוט, בן של כהן גדול, משובצת הייתה. זאת אומרת, היה משבצות, משבצות לכל אורכה, זה הטקסטורה שלה. שהיא בתים בתים בהריגתה. כמו בית הכוסות, כדרך שעושים ההורגים בבגדים הקשים. בית הכוסות זה אזור בקיבה של הבהמה, שיש שם אזורים של תאים תאים. אז זה הטקסטורה של הבגד. מצנפת ואבנת. המצנפת עצמה, גם היא הייתה בעצם בד ריבועי מלביני ארוך במיוחד, שהיה מלפף אותו הכהן על פני הראש. אותו דבר האבנט. המצנפת המורה בארון היא המגבעת המורה בבניו, אלא שהכהן גדול צונף בה כמו שלופף על השבר וכולי, כן? שימו לב, האורך של אותה מצנפת שהיה לופף אותה, 16 אמה, 8 מטר, אורכה. והיה פשוט מלפף אותה. האבנט
רוחבו כמו שלוש אצבעות, אורכו 2.30 אמה, מקיפו מחזרו כרך על גבי כרך, שימו לב, אורכו 2.30 אמה, כמה מטר זה? 16 מטר אורך, שהיה מלפף אותו כאבנה. ציץ, גם הוא צורה ריבועית. אני חושב שאם נסתכל על המקדש עצמו, על הבניין, גם המקדשות וגם שהיו בית ראשון ובית שני, שימו לב את המשכן, איזה צורות אתם רואים כאן? ריבועיות חוזרות על עצמם, בית שני, בית ראשון, הכל בנוי בקצוות, בזוויות מאוד מאוד ברורות. ומה יש לנו כאן? את משכן הכנסת, שכמובן בהשראה מהמשכן ומהבתי מקדש, בנה באדריכלות צורה די ריבועית, מאוד ברורה, שמזכירה כמובן את המשכן ואת הבתי מקדש. אוקיי, סגרנו כאן את הפרק של בית המקדש ושל המשכן. עכשיו, מה אתם חושבים שאני מביא לכם הלאה? אנחנו במוטיב חוזר. מוטיב חוזר, הכוונה, רוצים להראות שכל מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם לעשות, באופן חוזר על עצמו, זה צורות ריבועיות, תיבתיות, עם קרנות, עם קצוות. אז הדבר הבא, סדר החניה, את המסעות במדבר. אחרי זה כבר נגיע לדברים יותר אקטואליים, זה דברים שקצת רחוקים מאיתנו, משום שהם היו במדבר, ולא בזמן הזה, שבית המקדש היה קיים. אבל הנה, סדר החניה והמסעות. הסדר החניה והמסעות היו מאוד בצורה ריבועית, כאשר המשכן במרכז, וכל השבטים היו במחנות בארבע רוחות השמיים, צפון, דרום, מזרח, מערב, בצורה מאוד ריבועית, והיו בעצם שלושה מחנות, מחנה ישראל, לוויה ושכינה. ובצורה מאוד ריבועית. אוקיי, עכשיו זה מה שהיה. נחזור לדברים, נעבור לדברים יותר אקטואליים, דברים שגם נדרשים מאיתנו כיהודים, אם אנחנו מקיימים תורה מצוות. יפה, יפה, יפה. טוב שאמרת, לא הזכרתי את זה, אבל לוחות הברית, כידוע לכם, היו בצורה ריבועית. הצורה הידועה והפופולרית ששמה או מייצרת קשתות בגובה הלוחות, זה השפעה יותר נוצרית, כי וזה אולי אחר כך פילוסופית נוכל לדון בזה, כי הנוצרים אוהבים לעגל פינות. אז אנחנו נדבר על הדבר הזה, וזה לא, זאת אומרת, זה דבר מאוד מאוד, אתם חושבים שאני צוחק, אבל זה לא, אני לא צוחק. יש בזה משמעות מאוד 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 אמיתי, במובן הזה, שהעניין הזה של לעגל פינות, ומאוד חשוב להבין בין הפינות לבין הדברים העגולים, מה זה בעצם אומר. אז נכון אני אוציא גם את הדפי מקורות כאן, נכון שהלוחות היו ריבועיות, וזה כתוב ברש"י, אני יכול אפילו להקריא לכם את הרש"י כאן על העניין של הלוחות. הוא מביא את הבבא בתרא, הלוחות אורכן 6 ורוחבן 6 ועוביין 3. 6, 6 טפחים. ועוביין 3 טפחים. אז
שש על שש, טפח הוא 10 סנטימטר, זה 60 סנטימטר על 60 סנטימטר על 30, באובי, וכמובן מחשבים כיצד אותם לוחות התיישבו בתוך, איפה ישבו הלוחות? איפה צמו אותם? בארון הברית כמובן, איך הם נכנסים לממדים האלו של אותה תיבה שראינו בארון הברית. אוקיי, אז טוב, תודה רבה שהזכרת את הדבר הזה. ימינו, כל יהודי שהגיע לבר מצווה, הוא זכר, אז נדרש להניח תפילין, כמובן לא בארון, אלא יום יום צריך להניח תפילין. והתפילין, צורתם המובהקת, היא צורה של קובייה, נקרא קציצה שיש לה טיטורה, ומאיפה יודעים את זה? זה לא כתוב בתורה, והיו לטוטפות בין עיניכם, והיה להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, לא כתוב שם שום צורה, איך הם צריכים לראות, אבל זה מה שנקרא הלכה למשה מסיני. הלכה למשה מסיני שככה הם צריכים להיות, כמו שהלכה למשה מסיני שהם צריכים להיות שחורות. אז אתה שואל אותי שאלה ארכיאולוגית, אבל אני יודע שמצאו במדבר יהודה תפילין מתקופה של האיסיים, תקופת הבית השני, כן? והיו קצת שונות, לא מבחינת הצורה, אלא מבחינת התוכן. היה שם מלבד הפרשיות שאנחנו מכירים, היה שם גם את עשרת הדיברות. ולמה לא הוציאו, מכניסים אותי לעניין של הנצרות, למה הוציאו את עשרת הדיברות? כנגד המינים. כי המינים אחזו רק בעשרת הדיברות, כוונה הנוצרים. כן? אז לכן הוציאו אותה. אגב, גם את עשרת הדיברות לא מזכירים בתפילה בגלל זה, אוקיי? כנגד המינים. אוקיי? אז אם אתה שואל אותי, זה מה שאני יודע, אני לא ארכיאולוג, אוקיי? זה מידע כללי מה שנקרא. אוקיי, אז זאת הצורה, הצורה הידועה לכם. מה אני מביא בשקף הבא? או שאפשר לקרוא את זה גם כאן, שולחן ארוך, שולחן ארוך, שבא כמובן לפי משנה תורה לרמב״ם, כיצד עושים תפילין של ראש, לוקחים עץ מרובה וכולי. אין מקפידים אלא על אורכו שיהיה כרוחבו. צורה של ריבוע. תפילין, בין של ראש, בין של יד, הלכה למשה מסיני שיהיו מרובעות. בתפרן ובאלכסונן. דהיינו שיהיו ריבוען מכוון אורכו כרוחבו, כדי שיהיה להם אותו אלכסון. שאמרו חז"ל, כל עמת בריבוע, עמת ותרי חומשה באלכסונה, וצריך לרבע מקום מושבן וגם הבתים. מישהו הבין את המשפט האחרון? זה גיאומטריה. גיאומטריה אומרת שאם הצורה היא ריבוע, וריבוע מושלם, אז אם אנחנו ניקח שהאורך שווה לרוחב, כי זה הגדרה של ריבוע, אז האלכסון שלהם על כל עמה, על כל יחידה של אורך או רוחב, צריך להיות יחידה ושני חמישיות באלכסון. נכון, שתיים, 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 משפט פיתגורס. כן, משפט פיתגורס. אוקיי? אבל בעצם לא נתנו את הממדים, כמה? לא, כל אחד, גם היום אנחנו עושים, יש גדלים שונים של של תפילין. מה שחשוב שאורכו יהיה שווה לרוחבו, אוקיי. מה לגבי הצורות של התפילין? אני רוצה צורה לא ישרה. למה? מה זה? יש לו אורך ורוחב. אתה מחליף אותם או על הראש או על היד. לא, אבל הרצועה עצמה היא רצועה. אתה אומר רצועה. רצועה היא דבר ריבועי. כאילו מה שאתה עושה, אתה שם את זה על הטבע. היד שלך זה לא יצירה שלך, נכון? זה הטבע. הטבע הוא הגלגל. עוד מעט, לאט לאט תראו את ההבדל בין יצירתיות של האדם לבין הטבע. אוקיי? כמו שהוא אמר לי על אתרוג. אתרוג,
הוא לא מעשה אדם, הוא מעשה הבריאה, מעשה הטבע. אוקיי. מה השקף הבא? טלית לא רק שהיא ריבועית, אלא רק אם ריבועית היא טלית. כן, הציצית. טלית שאין לה ארבע כנפות, קצוות, פטורה מן הציצית. מאיפה אנחנו יודעים את זה? מה כתוב? גדלים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך, אשר תכסה בה. יש דיון בגמרא אם זה ממעט או מרבה, מה זה אומר? אז נפסק להלכה שזה ממעט רק את צורה משולשת. או אפשר לדמיין שיש איזשהו בת שיש בו רק שני כנפות או כנף אחת, כנף הכוונה, כן, 90 מעלות של הפינה, כן? אז הפינה, אם יש פינה אחת, שתיים או שלוש, אז פטורות, אבל אם יש ארבע, אז חייבות. מה אם קורה אם יש חמש? מה הדין? שש, שבע, שמונה, תשע. מה הדין? מארבע ומעלה חייבת בציצית וחייבת רק בארבע פינות המרוחקות אחת מהשנייה. בסדר? זאת אומרת, אז זה בא למעט רק פחות מארבע, אבל לא מעל לארבע. זאת אומרת, ארבע זה המינימום. מקפידים שיהיה ארבע כי כתוב על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. אז שימו לב, הטלית היא רק כשיש פינה ויש קצוות, אז יש חובה להטיל ציצית. מה יש לנו עכשיו? כתיבת סתם. כתיבת סתם גם היא דבר מסורטט שנעשה בעמודים בצורה די מוקצת, והדבר הזה הוא מעכב. זאת אומרת, אם היה לי קלף עגול הוא לא יהיה כשר, ומסורטט הוא גם מעכב. אז גם כאן יש לנו את הרעיון הריבועי, הרעיון של הקצוות, הרעיון של הפינות. אבל מגלגלים את התורה לפשוט. כן, ככה זה היה בזמנם, שוב. זה היה הכל באגרות, או לא היו ספרים, לא היה כריכה, אבל זה היה הצורה ש... אני אמשיך, אבל אני רוצה שלפני שאני ממשיך, כבר עכשיו תדונו, כי אנחנו רוצים לדבר על זה, מה זה אומר ולמה זה. אני מקווה שעד עכשיו אני פחות או יותר שכנעתי אתכם שיש כאן מוטיב חוזר. כמעט לא נמצא צורות הגלגלות בדרישה של היצירה או של הבנייה של האדם בעולם היהודי, אבל כבר עכשיו תתחילו לחשוב על זה כי נדיין על זה אחר כך. מה אתם חושבים, מה נראה לכם הסיבה לדבר הזה, אם בכלל, או שזה סתם במקרה? ככה. אז נדון בזה, בסדר? אני אמשיך הלאה. צורות האותיות עשויות מיודים וווים, שהן צורות מאוד מוקצעות. הכתיבה העברית, כתיבה של ריבועית, כתיבה של אותיות מרובעות, אני מדבר על כתיבה שבכתב, כן? שזה בדיוק התפקיד של הכתיבה, כתיבה המהירה היא להיות הגלגלה, כי היא יותר נוחה, אבל האותיות במקורם הן אותיות ריבועיות. מזוזה.
איפה קובעים מזוזה? קובעים מזוזה במזוזה. מה זה מזוזה? מה זה? כשיש לנו פתח, בעברית, כן? הפתח בנוי ממשקוף, שזה הקורה העליונה, ושני מזוזות, כן? אז המזוזה נקראת על איפה שקובעים אותה. אז כדי שיהיה חובה לקבוע מזוזה, צריך פתח. ופתח צריך שיהיה לו צורת הפתח. וצורת הפתח נקבעה כצורה שיש משקוף עם שתי מזוזות. בואו נדמיין פתח שאין לו משקוף שני מזוזות. זה פתחים שהיו מאוד מקובלים, כן, בעולם המזרחי. קשתות, נכון? מדבר לפחות למקורות שלנו. קשתות, האם כזה צורת פתח חייב במזוזה? אז בואו נקרא את ההלכה בשולחן ערוך. מה אומרת ההלכה? בית שיש לו מזוזה מכאן ומכאן, שתי מזוזות, וכיפה כמין קשת על שתי המזוזות במקום המשקוף, במקום שיהיה משקוף, יש לנו כמין קשת. אם יש בגובה המזוזות 10 טפחים, זאת אומרת, אם 10 טפחים זה בערך מטר, אז אם יש מטר בשני המזוזות ואחר כך יש לי את כמין קשת, אז חייבת במזוזה. כן, אם יש בגובה המזוזות 10 טפחים או יותר, חייב. ואם אין בו 10 טפחים, אין, אלא הכל קשת מהרצפה כלפי מעלה, פטור, מפני שאין לה משקוף. מה? פחות מ10 טפחים, כן. אז לא בגלל הקשת, אבל זה בגלל לא, בגלל שאין משקוף. כי כדי שיהיה צורה... לא, יש משקוף, אבל הוא בצורת קשת. אז הוא פטור. אם זה נמוך מ10 טפחים, אבל אם זה מעל 10 טפחים... כן, נכון. אז יש חובה על זה. אז פחות מ10 טפחים, כל שכן שאין בכלל, אז זה פטור, זה מה שאמרתי. למה, מה הרעיון? שצריך, רגע, שיהיה צורת הפתח, וצורת הפתח זה משקוף. אז קבעו שאם יש 10 טפחים, אז בדמיון אני יכול באופן תיאורטי למשוך קו של משקוף מעל 10 טפחים, ולהגיד שזה צורת הפתח. אבל אם אין את 10 טפחים האלו, אז גם באופן תיאורטי ורעיוני אין לי משקוף. ולכן זה פטור מן המזוזה. כן. מישהו רצה להגיד? רצית להגיד משהו? אם זה מלבן, אבל מאוד נמוך, אז גם מוכר. בטח, הדלת הזאת, אם היא חצית... כן, זה לכן אמרו את 10 טפחים, שזה בעצם מטר. נכון, זה, אבל זה, אבל זה הלכה אחרת. כאן דנים אם אין משקוף. לא מדנים על מה, מה, מה גובה, מה בעצם, מה הגודל המינימלי של פתח שיהיה חייב בציצית, שיהיה חייב במזוזה, לקבוע מזוזה, שזה גם הלכה בפני עצמה, שאת צודקת, כן? לכן אמרו אותה. אוקיי. מה בא לנו עכשיו? נראה. מה קורה עם החדר עצמו שבו יש את הפתח, הוא עגול ולא ריבוי? אם החדר הוא עגול, לא יברך על קביעת מזוזה, זו משום ספק ברכות להקל. יש ספק. לכן, יש ספק. לא, לא. אבל למה יש ספק? מאיפה הגיע הספק הזה? למה ספק ברכות להקל? אז שאלת עכשיו שתי שאלות. מה זה ספק ברכות להקל ולמה יש ספק? אוקיי, אז קודם נתחיל, למה יש ספק? למה יש ספק? משום שנקבע שצריך לקבוע מזוזה על פי הפסוק בתורה. על מזוזות ביתך ובשעריך. בעצם שני מקומות צריך לקבוע מזוזה. בבית, הגדירו מה זה בית? מקום שאדם אוכל בו וישן בו, דר בו. ושעריך, שערי העיר. כן? זה שקובעים מזוזות גם במקומות שהם לא בית, זה מדרבנן, זה בעצם סוג של החמרה, מעיקר הדין זה לא חייב.
כן? אבל מעיקר הדין, מקום שאדם דר בו, אוקיי? עכשיו, היה בתודעת, כן? ההלכה, שמקום שאדם דר בו בבית, יש לזה צורה, שהיא צורת הבית. וצורת הבית, כמו שאתם מבינים, היא מאוד ריבועית. ואנחנו נראה את זה בשקף הבא גם כן. ולכן, אם אין לזה צורת בית, אז יש ספק אם צריך לקבוע מזוזה. אבל הוא חייב לקבוע מזוזה. בלי ברכה, כן. בגלל ספק, ברכות להקל, לא מברכים. לקבוע מזוזה הוא חייב. כן, אבל לא, בלי ברכה. בגלל ספק, אם צריך או לא. מה זה ספק ברכות להקל? ספק ברכות להקל פירוש הדבר. אם יש לי ספק אם צריך לברך או לא לברך, אז מקילים ולא מצריכים, מחייבים לברך. למה? כי כל הברכות הן לא כתובות. העניין של לברך הוא לא מצווה מהתורה, אלא מצווה מחכמים, מדרבנן. כן? וכל המצוות שהן מחכמים, מרבנן, אומרים עליהן ספק מדרבנן לכולה. כן? מה שמדרבנן הוא לכולה. אוקיי. כדי להבין שבתודעת הלכה דירה או בית הוא ריבועי, נראה את השקף הבא. הדבר הבא שמבקשים מאיתנו ליצור בחג הפסח, איך חג הסוכות, הוא סוכה. ויש דיון בגמרא, מה דינה של סוגה עגולה? כי הרי אחד מהתנאים שסוגה תהיה כשרה, שיש לה לפחות שלוש דפנות. אז מה קורה בסוכה עגולה? כמה דפנות יש לה? אז דנו על זה בגמרא. דתניא, למה זה ספק כל כך? למה? כי לא היה בתודעת ההלכה דירות כמו באפריקה, אצל השבטים שיש, שהצורות הן הגולות, אלא דירה או בית הייתה, בית היה בצורה מרובעת, והסוכה היא דירת הרי. צריך לצאת מדירת קבע לדירת הרי. אז אם צריך לצאת לדירת הרי, גם הדירת הרי צריכה להיות כמו דירה. אם היא צריכה להיות כמו דירה או כמו בית, צריך להיות לצורת הבית. אז אם צריך להיות לצורת הבית, אז יש ספק אם צורה עגולה הוא בכלל בית, ואם הוא חייב, אם הוא בעצם סוכה כשרה. תראה, סוכה כשרה. וממסכת סוכה, דנים על סוכה עגולה, ושם בעצם מי שרוצה ללמוד גיאומטריה או של המעגל והעיגול, שם במסכת סוכה דנים, והם מוצאים אפילו את המספר המאוד לא רציונלי הזה שנקרא פאי, כן? במסכת סוכה, כן? חכמנו דנו על זה. ונתנו ממש את איך מחשבים, עוד מעט נראה מה מחשבים, כן? אז זה במסכת סוכה, שם כתוב דתניא, אחרים אומרים, אחרים, במשנה מקובל שאחרים זה רבי יהודה, קראו לו אחרים, כי רבי יהודה קצת, רבי, רבי יהודה הנשיא, שסידר את המשנה, כנראה קצת כעס עליו משום מה, שזה סוגיה בפני עצמה, ולכן קרא לו אחרים. אז אחרים אומרים, זה רבי מאיר. מה? אמרתי רבי יהודה הנשיא. אני מכיר אותך. רבי יהודה הנשיא, קרובי משפחה בשביל צורה. רק עכשיו אני שמתי לב, אגב. אז רבי יהודה הנשיא, לזה התכוונתי, שכנראה כעס עליו על דברים מסוימים, שהוא היה חבר של אלישע בן אבויה, הוא קיבל תורתו של אלישע בן אבויה, אז... הוא היה, כן, מתורתו של האחר, אז הוא הפך להיות אחרים. בסדר, זה... רבי מאיר. רבי יהודה הנשיא סידר את המשנה. ובמשנה הוא לא שם את השם שלו, לפעמים קרא לו אחרים. אז אחרים אומרים, סוכה עשויה כשובח שובח. הצורה שלו שהייתה מקובלת היא בעצם צורה, צורה של תיבה, של צורה עגולה, כן? כמין מחל עגול, פסולה. למה? לפי שאין לה
זוויות. אמר רבי יוחנן, סוכה עשויה ככבשן, אם יש בהיקפה כדי ליישב בה כ"ד בני אדם, כשרה, ואם לאו פסולה. זאת אומרת, לפי אחרים, פסולה. סוכה עגולה, פסולה. אבל לפי רבי יוחנן, צריך לחשב אם אפשר להושיב בהיקפה כ"ד בני אדם. עושה הגמרא שם חישובים, והפסיקה להלכה היא לפי סוכה ששטחה מינימלי, נקבע כבית שמאי ההלכה, שהסוכה בממדה מינימלי הוא שבעה טפחים על שבעה טפחים. כן, 70 סנטימטר בערך על 70 סנטימטר. לפי זה נקבע ההלכה שסוכה עגולה, אם יש בהיקפה כדי לרבע בשבעה טפחים על שבעה טפחים, אף על פי שאין לה זוויות הרי זו כשרה. ככה נקבע להלכה. זאת אומרת, כדי לדעת אם הסורה, הצורה של האימה, הסוכה היא כשרה, צריך לרבע את המעגל בצורה הזאת שיש שבעה על שבעה. וכך פסק השולחן ערוך, אם היא עגולה צריך שיהיה בה כדי לרבע שבעה על שבעה. אוקיי. טוב, אני חושב שנסיים כאן את הסקירה. ואחרי שסיימתי את הסקירה, אני מקווה, זה תקווה, שבאמת שכנעתי אתכם שיש מוטיב חוזר ביהדות, בכלל, מה שקראתי קווים השבורים ביהדות, שהצורות שאנחנו נדרשים לבנות, הם צורות עם זוויות, עם קרנות, עם קרניים, עם פינות, צורות לא עגלגלות. התורה מרובעת משום מה בצורות. והמוטיב הזה מאוד חזק למיטב הבנתי, כמעט בכל הדברים, בכל המצוות שאנחנו נדרשים לעשות אותם כבנייה או יצירה. והשאלה שעומדת לפתחנו היא, אם אכן כך הדבר, מה זה אומר? אז לפני כן, מי חושב שזה לא כך הדבר? או לא הצלחתי לשכנע אותו שזה באמת מוטיב חוזר. או שזה במקרה, או ש... לאו דווקא זה צריך לומר משהו. לא צריך לדיין עם זה, על זה. אז אני לא רואה כאן, אלא אם כן אתם מתביישים ממני. אין לי מה להתבייש ממני. אז לא, אוקיי. כן, נו, אז יחזור להגיד, כי עכשיו אנחנו הולכים לדיון. היה קשה לבנות, הרי הים של שלמה, כן. שכן עגול, אז באמת דנים איך עושים את זה, וזה קשה, והריבוע, הפאי הזה, זה לא פשוט לבנות דבר כזה. יותר פשוט לתת הוראות לריבוע. בייחוד שבנו מעצים את המשכן. אוקיי, אז זו תשובה מעניינת, שאומרת, תראה, זה מאוד פרקטי. אין איזה משהו, משמעות עמוקה בדבר הזה. לא, הקדוש ברוך הוא לא רצה להכביד עלינו כל כך. אמר לנו, תעשו דברים שמאוד קל לייצר אותם, לעשות אותם. איך נראית הבנייה של העמים הסופים? מה? איך הייתה הארכיטקטורה של העמים הסמוכים, או גם שולחנות, כאילו, אתה יודע איך זה נראה אצל האחרים? אז אני שוב, אני טוען, אז אני טוען שזה השפעה, זאת אומרת, שחשבו על בית, חשבו על בית שבסביבה. איך נראה בית בסביבה? ככה היה נראה בית בסביבה. איך נראה מגדל בציורים? טוב, זה הציירים, אני לא יודע איך היה באמת. זאת אומרת, אני אומר שזה היה הסביבה.
מבחינה הלכתית, שחשבו על דירה או בניין, אז חשבו איך שהם חיו, איפה הם חיו. וזו הייתה צורה שהייתה מקובלת, הצורה הריבועית, כלבניין. אולי אנחנו יכולים לקחת את זה מספר שמות, לבנים, היה לבנים. לא יודעים לבנים מרובעות, לבנים שבנו בהם, כן, במצרים, היו כנראה ריבויות. בניין, כן. כן, כן, אני רמזתי על זה. רמזתי זה לאורך כל ההרצאה. אז בואו אני אמשוך את זה עוד קצת, ואני מזמין אתכם להתערב במחשבה הזאת. הטבע משרה צורות מאוד מאוד עיגוליות ועגלגלות. אפשר לדבר על הקוסמוס ועל כמובן על כוכבים ועל הגלקסיות וכולי וכולי, יקום כיקום. אלא גם לחשוב על כאן ועכשיו, על הדברים שאנחנו מכירים כטבעיים. מי כימאי כאן? כימיה אורגנית. מולקולות מרובעות, יש? אין, זה לא יציב אנרגטי. מערות ומחילות, אם רוצים לדעת במערה ומחילה אם זה מעשה יתי אדם או מעשה הטבע. אז יחפשו את הפאטרן, את התבנית של האדם. מה התבנית שיכולה להיות לאדם ביצירה? זוויות. כי הדברים, אם תסתכלו סתם על נער. כן? פרקטלים. כן. הכל מאוד הגלגל. כן. יפה, יפה. אתה יודע בדיוק להבין מה אני רוצה. יפה, כן. אני מתחבר לזה. אני מתחבר לזה, אני אנסה גם לפתח את זה. כן. מצד שני, כשאתה חופר בור, אתה לא תחפור בור ריבועי. הוא יצא יותר מעוגל, לא עיגול מדויק, אבל... כן. אבל בוא נלך, בוא נאמר שאנחנו סתם הולכים ביער או הולכים בשדה הפתוח ורואים איזה צורה מאוד מאוד מרובעת. אנחנו ישר נחשוד שיש כאן נגיעה של אדם. זאת אומרת, אם אני באמת רוצה לפלג בין מעשה הטבע ליצירת האדם, אני בהחלט יכול להגיד שהטבע מאוד משדר הגלגליות והאדם מאוד בעצם מטביע את חותמו בטבע על ידי תבניות מאוד ריבועיות או מעוקצות. אני לא מדבר על מושלם. הגלגלות, לא עיגול. דבר על היקום. היקום, לפי איך שהוא, אם הוא היה באיזשהו, במפץ הגדול, איזה נקודה, והוא התפשט, התפשט, אז הצורה שלו מאוד... מה? כן, לכן אני אומר, גלגלות. אין להם פינות. הפינה, יש לה, היא לא יציבה אנרגטית. גם הגלגלות. מה? מעשה אנושי. לבנתי, סליחה. צורה עגולה, מעשה מאוד אנושי. רק אדם יכול ליצור עיגול מושלם. אין עיגול מושלם. עיגול מושלם זה אידאה של אפלטון. אנחנו יכולים ליצור את העיגול הכי מושלם. לא, אין. אין דבר כזה. אני אתן לך מיקרוסקופ אטומי, מיקרוסקופ, מה? הצורה
מה, בפועל או שאתה מדבר תיאורטי? צורה טבעית שיותר רגולה מהצורה הכי רגולה שהאדם יצא. מהצורה של? שהאדם יצא. הכי רגולה שלנו. כדור הארץ? לא, לא גול. אני לא, אתה... תראה את העיגול שיוצרת בסדר. הוא לא מחודד, מה? הוא לא מחודד, זה הכל. בטבע אין יותר מדי חידוד, הוא יודע כך. זה מה שמנסה לומר, כמו שאתה אמרת. אותה מילים. כן. הראש של הכללי הוא עגול, גזע עץ. גזע עץ הוא עגול, הוא לא מחודד. אבל אנחנו לוקחים ועושים אותו לאיסטים ועושים ממנו זה. תראה, בכל כלל יש יוצא מן הכלל, ואני לא הולך וסוגר את כל הפינות כאן. אני אומר בכללי, באופן כללי, בהבנה שלנו, אפשר לחלק את זה בצורה כזאת, בצורה גסה, לפחות, את הדבר הזה. כן, נגיד לי אותה בדבר. אוקיי. אז עכשיו השאלה, אז דבר אחד שאנחנו יכולים לומר, שבעצם אולי, אולי, יש כאן איזו אמירה שאומרת, תראה, הבריאה שאני בראתי, עגולה, נגיד, בגדול. אתה רוצה, אני רוצה לעשות לך מצווה, אני רוצה שתעשה מצווה, אני רוצה שתחתום את החתימה שלך, כן? בטבע שאני יצרתי. אני רוצה שתחתום את החתימה שלך בטבע שאני יצרתי, אז תעשה משהו שהוא יצירה אנושית, ויש בו צורה אנושית. צורה של יצירה אנושית, וככה אתה חותם, כן? ואתה עושה משהו לשם שמיים על ידי שאתה משתתף בה. יכולת שלך ומשתתף בעשייה, עשייה של מצווה בעולם של הטבע. דבר אחד. דבר שני, אני רוצה להתחבר אליך, המסגרתיות. זאת אומרת, העניין שצורה מסורטטת, כמו שראינו בהתחלה, נותנת איזשהו משהו מקובע, משהו של מסגרת. אתה לא מופרע, כן? אתה לא אש בשדה קוצים. אתה נמצא בתוך מסגרת. כל ההלכה וכל המצוות וכל התורה בכלל, וכל הרעיון של התורה היא להכיל איזה מסגרת התנהגותית על האדם, על ידי ציוויים וצווים. וצו, גם אם אנחנו מכירים את זה מארגונים טוטליטריים, כמו צבא, אז יש פקודה ויש צו, כן? אז התפקיד של הצו זה לחתוך, cut off. אין או כך או כך. לתת חד משמעיות. אז כל הרעיון של המצוות זה לתת מסגרת. להיות ממוסגר. למרות שהחסידות לקחה את זה קצת למקומות אחרים, כשהיא אמרה, כן, או רבי יצחק מברדיצ'ב, אין שלם כלב שבור ואין ישר כסולם מקום, וכן, אותם אמירות, אבל זה בעצם הרעיון. אומנם מותר לצאת מהמסגרת, אבל כשיש מסגרת, אם בכלל אין מסגרת אין מה לצאת, לצאת מהקופסה. טוב לצאת מהקופסה כשיש קופסה, אבל אם אין בכלל אין קופסה, אז אין מאיפה לצאת. אז הקופסה היא דבר חשוב, היא מסדרת דברים, היא מכניסה אדם לתוך מסגרות של התנהגות. ויכול להיות שכאן תבוע רעיון יוסף של מסגרתיות, עניין של להיות במסגרת. יש לכם עוד רעיונות? כן. לא הגול, אני מדבר הגלגל. אבל הטבע הוא גם פגני. אולי יש ניסיון להתרחק מהטבע, מהפגני הוא כיוון מסגרת אחרת. מה פירוש המילה פגני? פגני, פירוש הדבר? אנחנו מסתכלים על הדלתות הפגניות, דלתות שהן עובדות את הטבע, מחוברות לטבע. יפה, מצריות, המצרים, נכון? כל הרעיון של המצריות, כל עשרת המכות, הם נגד אלילים של מצרים, שהם הטבע, דברים מהטבע. שהבכור הוא בכור. כן? זה דבר טבעי, אף אחד לא בוחר להיות בכור. אז בכור פתאום יש לו איזשהו מעמד, כן? היאור, כן? שזה דבר שהוא טבעי, שהוא אליל של מצרים, כן? הרבה או חושך כנגד איזה אליל?
השמש, עין הארץ. כן? השמש. וכולי. אז כל, כמעט כל הרעיון במצוות זה נגד המצריות, לצאת ממצרים. כל הרעיון של יציאת מצרים, שזה בעצם אחד מהדברים היסודיים בכלל בכל התורה, זה לא רק לצאת פיזית, אלא לצאת רעיונית, לצאת תרבותית, לצאת מנטלית מהמצריות. אז זה מהמצריות, הכוונה מהעבודה של הטבע. ומסגידה לטבע. טוב מאוד. אז או, איך אנחנו נכניס את זה עכשיו לרעיון בין נצרות ליהדות, נגיד? למה? איפה זה שם נמצא? כי מה הרעיון של הנצרות? מי עשה את הנצרות? לא, ישו לא יצר את הנצרות. מי? איזה שליח בעיקר? פאולוס, שאול התרסי. מה, במה הוא יצר את הנצרות? יצא ומחק את המצוות. את הפינות. וזה היה רעיון מאוד גדול, שאומר, אמונה זה דבר, הרבה מכם, האנשים מרגישים את זה ככה, אמונה זה דבר, איך אתה יכול להכניס, אני מת להתקשר לעליון, לרוחני, מה אתה פתאום תגיד לי עכשיו, השעה זה כבר נגמר התפילה, מה אסור להתפלל עכשיו, נגמר זמן תפילה, מה זה נגמר זמן תפילה? איזה דבר זה? אני רוצה משתוקק. משתוקק להתחבר לעליון. אתה תגיד לי שאסור להתפלל עכשיו כי נגמר הזמן? מה זה הדבר הזה? פתאום אתה נותן לי כללים, איזה זמן תפילה, זמן ששחרית, שם מנחה, ערבי. אתה יוצא כללים, יוצא כללים בזמנים. הפוך, האמונה לא יכולה להיות בתוך מסגרות. האמונה זה דבר רוחני, דבר חופשי ומופרע. כן? הפוך, שאתה סוגר, אתה סוגר במצוות, בפקודות, בזה, אתה לא מאפשר לכאורה, לאמונה, לפרוח. לא, יש שם כל כך הרבה זרמים, גם באסלאם יש כל כך הרבה זרמים, גם ביהדות יש הרבה זרמים. כן, אבל אנחנו שים לב, אנחנו מנסים לעשות איזה מיצוע. לפחות הרעיון היסודי של הנצרות, בסדר? אז, מאז, בסדר? של הרעיון של הברית החדשה, שבעצם מעגלת פינות במובן הזה שהיא לא מצריכה מצוות. שהכל בא מאהבה, מרחמים, מחסד, מדברים מאוד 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 רוחניים, כן? אתם יודעים, בעניין הזה אולי במאמר מוסגר, אנחנו דואלים כמעט בכל דבר. הרעיון שלנו שיש שני שמות לקדוש ברוך הוא, השם, שזה שם ההוויה, ושם האלוקים, מידת הרחמים ומידת הדין. זה סוג של דואליות. ביום כיפור, מהם אומרים, אנחנו אומרים, אבינו מלכנו. פעם אלוקים מתגלה כאבא מאוד קרוב, כן? ופעם כאיזה מלך, דיסטנס. פחד, אבינו מלכן, מאוד דואלי. אז האסלאם למשל לקח את הצד של המלכנו, מלק, יום הדין, כן? הכל קשוח, האלוקים הוא דבר כל כך גדול, פחד אימים. ואילו הנצרות לקחה את האבינו, האלוקים שם הוא מאוד רחמן, מאוד רך, מאוד בעל חסד. חסד ורחמים עוטף. כן? אז אנחנו מאוד דואלים. אנחנו תמיד דואלים, יש לנו שניות. גם אבינו, גם מלכנו, השם הוא האלוקים. זאת אומרת, שם ההוויה זה גם שם אלוקים. כן? אז כאן רציתי להכניס את זה ולהראות שבעצם המצוות, יש להם איזה פן של פינות, במובן הזה שהם... כן, כן, תודה, סליחה, אבל בטח לא רואים אותי שם בכלל. ברעיון... כן, של המצוות, כל הרעיון שלהם זה הקצוות והפינות, כי הם נותנים גדרים. והגדרים לפעמים נראים לא כל כך מתחברים לדבר שהוא מאוד מאוד רוחני, שהוא בלי מגבלות, שהוא... כן? ובכל אופן מכניסים אותנו לתוך מסגרת, ולכן לראות,
יכול להיות שזה הרעיון בדבר הזה. אני רוצה לתת עוד איזה רעיון אחד. כדי שאני אוכל להסביר את הדבר, וזה את הדבר, את הקשר הזה של מה הרעיון בפינות ובקצוות. מבחינה רעיונית. אז כאן ניגש יותר לצד של החשיבה ההלכתית ואפילו המשפטית. החשיבה ההלכתית והמשפטית, היות ויש מצוות, חייבות לגדור גדרים. והיא צריכה לגדור גדרים על המציאות. אבל כשהיא מגיעה למציאות, היא רואה שהמציאות לא מגודרת. למשל, היא צריכה לגדור גדרים מה זה יום ומה זה לילה. והנה, אם אנחנו מסתכלים על הזמנים, מתי מתחיל היום, מתי נגמר היום, מתי מתחיל הלילה ומתי נגמר הלילה, אז מה קורה? יש כאן איזה, כן, איזה אזור דמדומים בין השמשות, משהו לא מוגדר, מאוד דגלגל, מאוד לא ברור. אבל ההלכה אומרת, יש תפילה של שחרית, יש לה זמן, תפילה של ערבית, יש לה זמן, קורבן התמיד, יש לו זמן, קורבן השחר, יש לו זמן, בין ארבעים יש לו זמן, אני צריך לקבוע זמנים, אבל ניגש למציאות, לטבע, הטבע לא נותנת לי את הקאט-אוף הזה, את החיתוך הזה. אז מה? אז גם הנורמה המשפטית וגם הנורמה ההלכתית חייבים לתת את הקצוות האלו ולקבוע בתוך הגלגליות הזאת איזה נקודה, למרות שהיא לכאורה רנדומלית. מה שיש לנו כאן זה צירים שיכולים להגיד, נוכל להגיד למשל שזה ציר הזמן, וזה ציר של נגיד של, אם מדברים על יום ולילה, עוצמת האור. אז עוצמת האור דואכת ודואכת, אבל אין איזה פינה, כן, כאן כל האזור הזה נגיד יהיה יום, וכאן יהיה לילה, זה ברור, אבל המעבר הוא מאוד הגלגל. הוא לא כל כך ברור. הנה באה הנורמה ההלכתית והמשפטית, וצריכה בכל אופן לקבוע נקודה בתוך הגלגליות הזאת ולהגיד, אני רוצה פינה כאן. אין קווים שבורים במציאות. גם בביולוגיה, בר מצווה. בגיל 13 אתה חייב מצוות. מה זה גיל 13? בגרות. מה בגרות? מתי מתחילה הבגרות? מתי אתה מתחיל להיות מבוגר? 12, 12 וחצי, 14, 14 ורבע. אין, זה שוב. יש איזושהי צמיחה של התפתחות, אם ניגע את ציר הזמן וציר ההתפתחות. יש איזו התפתחות שאני יכול להגיד שכאן הוא קטן, עם כל התופעות של קטן, וכאן תופעות של גדול, אבל ביניהם הזמן הוא מאוד מדומדם. הוא מאוד לא, הוא אמורפי, הוא לא ברור. ברור. ובאה הנורמה המשפטית, אגב, לא רק הנורמה ההלכתית, גם הנורמה המשפטית, למשל, אתם יודעים שיש הבדל בהנישה בין קטין לבין בוגר. אז מתי אתה קטין, מתי אתה בוגר? חיות פלילית, כל הדברים האלו. מי קובע? יבוא עורך דין, יגיד, לא, מאיפה אתה קבעת? הטבע לא אומר ככה, מה אתה? הוא בכלל, יש לו ילד של, יש לו לב של תינוק, נפש של תינוק בכלל. כן? אז חייבים לקבוע את הקאט-אוף. הקאט-אוף היא הפינה. היא אותה פינה שחייבים לתת בצורה הגלגלה הזאת של הטבע. מי שאוכל חמץ, דינו קרת. מה זה חמץ? קמח ששהה מים מעל 18 דקות. זאת אומרת, אם 18 ופמטו שנייה, אתה חייב קרת. אם 18 דקות ו... מינוס פמטו שנייה, אתה לא. מה? מי? מה זה הדבר הזה? מה? אתה יכול להגיד לי שבדיוק 18 דקות האלו הם זה? חייב קראת? התהליך הוא מאוד רציף. הוא מאוד הדרגתי. מה אתה קובע לי בדיוק? לא. ההלכה חייבת לתת את ה...
הפינה, את החיתוך, את הקו השבור, להגיד מכאן עד לכאן, מכאן עד לכאן דבר אחר. וזה... נכון, בעניין הזה, אבל בסופו של דבר, כן, זה המחלוקת הראשונה, יפה מאוד. כן, מחלוקת הראשונה, ממתי קוראים את שמה? בערבית. כן? לא, בערבית. טוב, את כבר מתקדמת במשניות, נדבר על משנה הראשונה. אז הרעיון הוא שצריך לתת איזושהי נקודת מעבר, הנקודה הזאת היא מאוד מאוד שבורה במערכת ההתפתחות הזאת שעל ציר הזמן. רעיונות נוספים. אוקיי, אז אני חושב שאני מיציתי את הרעיונות שיש לי על הדבר הזה, אבל אני רוצה באמת לומר לכם שעל פי מיטב ידיעתי, אני ניסיתי למצוא, ואני אשמח מאוד אם מישהו יראה לי אם הוא מצא איזושהי התייחסות למוטיב הזה של הצורות הריבועיות והמצולעות שיש בתורה וביהדות, אם מישהו מצא התייחסות לדבר הזה בספרות הרבנית, בספרות היהודית בכלל, כי אני, בעניות דעתי, כן, לא מצאתי שום התייחסות לדבר הזה. אז הגיע הזמן שנסיים וגם נסיים את בעצם סיום של הקורס הזה של עולמות נפגשים. אז אני נפגשתי אתכם בעצם גם בהתחלה, נכון? זה היה השיעור הראשון. וגם אני סוגר אתכם עכשיו. מה? זה בדיוק, אתה רואה? אנחנו על הפינה. כן, אז אני מודה לכם מאוד על ההקשבה, אני מקווה שזה היה מעניין. תודה רבה.